טוב, אז איך מכינים את המחמצת לעניים הזאת? ככה אני קורא לה, אני לא יודע מה השם המקצועי שלה. אז בגדול, מה שאנחנו צריכים כדי להכין את המחמצת הזאת זה דבר כזה, אני לוקח צנצנת משומשת, זה של סילן במקרה הזה. פותח אותה. אוקיי, יש לי פה כוס קרטון רגילה של קפה שחור, כמו שאנחנו אוהבים. נשים את זה ככה, שתראו. אוקיי, אני לוקח כף. אני שם קמח, ממלא את הכוס. לא חייב עד הסוף, אפשר לשים עוד טיפה. כן, כמעט עד הסוף. כוס קמח. נכניס אותה לפה. שמרים יבשים. רמי לוי, כמו שאתם יודעים. לא משנה איזה, כף אחת של שמרים יבשים. מכניס. אני שומר את השמרים היבשים במקפיא, ככה שיחזיקו לי להרבה מאוד זמן. וכוס מים, אותו מידה. מכניס לפה. ממילא מים פושרים בסביבות 40 מעלות, זה ממש ממש טוב, הכי מומלץ. ומכניס. אוקיי, מערבב. עד שנהיית לנו עיסה כזאת, זה כמו שאתם רואים זה מאוד מאוד דליל. עד שזה נהיה בערך אחיד. כן, אני לא יודע אם אתם רואים את זה ככה. אפשר לראות את זה, זה כמעט אחיד לחלוטין. לא חייב, אבל אם רוצים ככה קצת לזרז את זה, אפשר לתת לזה גם כפית סילן. ובכלל יעשה שמח. וגם כמובן ניתן אחלה טעם ללחם. אם אנחנו מכינים פיצה, אז אפשר גם בלי הכפית, סילן הזאת. אבל בגדול, האמת היא שהסילן נותן אחלה טעם וגם גורם לעסק לזוז יותר מהר. אז יאללה, עכשיו אנחנו נחכה 20 דקות. טוב, אז עברו 20 דקות. אז אנחנו נראה איפה אנחנו עומדים. 20 דקות של עבודה. בואו נראה. אני לא יודע אם מספיק ברור ככה, תכף אנחנו נסתכל. כמו שאתם רואים, הצנצנת עלתה עד הסוף. אוקיי? הכל מלא בבועות. הכל מלא בבועות. ויש לנו פה סוג של מחמצת. עכשיו, מה שאנחנו עושים, אנחנו מערבבים את זה עוד הפעם. הכל יורד חזרה למטה. אפשר לראות שזה יורד. אוקיי. יפה. תראו, זה חזר להיות חצי מהכמות בערך, טיפ-טיפה יותר, עדיין טיפ-טיפה נפוח. אנחנו סוגרים את זה, מכניסים את זה למקרר במשך 24 שעות. כן, 24 שעות, נותנים להיות בתוך המקרר. זה עושה את האפקט הכי טוב. אחרי 24 שעות, אנחנו יכולים פשוט להוציא את זה ולהכניס את זה לבלילה של הבצק, כמו שראיתם שהכנסתי מקודם. או אם אנחנו רוצים לשמור את זה לזמן טיפה יותר מאוחר, אז אפשר שוב. או אם הצנצנת קטנה מדי, אז לשפוך חלק, ואז להוסיף חצי כוס קמח וחצי כוס מים, לערבב שוב פעם, לתת לזה עוד קצת זמן בחוץ, 20 דקות, ולהחזיר למקרר. עד הפעם הבאה שאתם רוצים להשתמש בזה. אי אפשר לשמור את זה, זה לא מחמצת רגילה, אי אפשר להכיל אותה במשך שבועות. כן, זה מיועד ליום, יומיים, 3. כמובן צריך כל יום לדאוג להכניס עוד קמח וקצת מים ולערבב. ואם יש יותר מדי מהכמות, להוריד, כדי שהדבר הזה ימשיך לחיות. בסופו של דבר אנחנו מכניסים אותו, זה מספיק לקילו קמח. ואם רוצים להכין פוקאצ'ות, אם רוצים להכין לחם, אם רוצים להכין כל סוג של בצק שמרים ממש ממש איכותי, זה מדהים הדבר הזה. אז שיהיה לכם בהצלחה.